באתר מדרג, אלפי בעלי מקצוע ועשרות תחומים מדורגים לפי מאות אלפי חוות דעת של לקוחות קודמים. שלום, שמי חיים ואני טכנאי דודי שמש מירושלים. היום אנחנו נדבר בקצרה על שיטות של חפרים וממה להיזהר. הדבר הראשון שצריך להיזהר ממנו זה נושא המחיר. צריך לקחת בחשבון החלפה של דוד שמש עם קולט, זה סדר גודל של, יכול לנוע, בוא נאמר, עד 4,000 שקל למערכת חדשה. אם לקחו מכם מעל זה, אז אתם צריכים להתחיל לחשוש. נתקלתי מסיפורים שלקוחות פנו אלינו בשביל לבדוק מחיר, כי היה נשמע להם שזה מחיר מוגזם, שגבו מהם 10,000 שקל ו-12,000 שקל. זה פשוט גניבה. והם גילו את זה רק אחרי ששילמו. מצד שני חשוב גם כן לבדוק, יכול להיות שקיבלתם מחיר שהוא נמוך מדי, וזה גם כן חפר שמנסה למכור לכם איזשהו מוצר לא תקני, שהוא ללא ציפוי מייל ולא איכותי, וגם מזה צריך להיזהר. אוקיי, הזמנתם טכנאי דודי שמש כי יש לכם תקלה. אני הייתי ממליץ למי שיכול שיעלה לגג, שיסתכל וישמע מה הטכנאי מצא ויראה לו בדיוק מה הבעיה. יש הרבה מקרים שזה פשוט, אנחנו נראה את התקלה, גם עין לא מקצועית תזהה קולט שהוא רקוב או דוד שהוא רקוב. אז נבקש מהטכנאי שפשוט יראה לנו, כדי לדעת באמת שלא עובדים עלינו. דבר אחרון, כמובן חשוב שתקבלו תעודת אחריות, ולא תעודת אחריות של המתקין עצמו, אלא תעודת אחריות של היצרן של הדוד. וככה תדעו איזה מוצר קיבלתם, וגם תקבלו את האחריות, גם אם אותו בעל מקצוע לא יהיה זמין, עדיין תהיה לכם אחריות של המוצר.